בעבר עסקתי בעיצוב עוגות. בחרתי לשנות כיוון וללכת ללמוד מיקרובליידינג כי רציתי להישאר בתחום האומנות. הגעתי למורן, ראיתי עבודות שלה, ראיתי המלצות עליה ונורא אהבתי את העבודה שלה, היא נראית טבעית לחלוטין. מורן נתנה לי את כל הכלים במהלך הקורס, לדעת לתת את המענה הכי טוב ללקוחות שלי. אחרי הקורס, כשיצאתי לשוק, היא תמיד ליוותה אותי והיא תמיד מלווה אותי גם מעבר לשעות הקורס. אם מישהי הייתה שואלת אותי אם ללמוד אצל מורן מזור, הייתי ממליצה לה, בגלל היחס האישי, הקבוצות הקטנות, זה משהו שהוא נותן מאוד ביטחון לגשת ולהתחיל בעבודה הזאת.